אחד בחזרה זה התפוצץ, אני לא זוכר לגבי השני, צריך לסכל בתחקירים. אני רק יכול להגיד שהמטענים, נושא המטענים, נבדק היטב בתחקיר שלי. היו מומחים מתחום ההנדסה ומתחום המטענים שחקרו, בדקו את העניין הזה, והמסקנות שלהם היו כמעט חד משמעיות שהיא לא יכלה להיות תקלה במטענים האלה. אבל מאחר ומטען התפוצץ, אז או שאיזשהו אירוע קודם הביא לפיצוץ המטען, או שהייתה תקלה שהביאה לפיצוץ המטען, וכתוצאה מפיצוץ המטען התרחש האסון. כל המומחים עם המשוחחתי מאשרים שמטעני הכוח אותם הכינה יחידת יפתח של צהל לא היו אמורים להתפוצץ בשום תנאי. זה לא צריך לקרות. אני חושב שזה הנקודה העיקרית שבעדת חקירה הייתה צריכה לחקור. איך קורה שמטען שלנו, גם אם הוא חוטף כדור, גם אם הוא חוטף רסיס, הוא לא צריך להתפוצץ. אני מעריך שמטען שלנו התפוצץ, כי כנראה שהיה תקלה בו. תת-אלוף ברוש מעלה עוד טענה, שלפיה בתקופה שקדמה למבצע הושבתה פעילות יחידת תחנת המטענים בגלל סדרת תקלות. מספר מבצעים שצהל ביצע, ביניהם שייטת 13 בפיקוד צפון, מטענים לא התפוצצו. כתוצאה מזה עצרו את היחידה שמפתחת את המטענים, וזה המבצע הראשון שיוצא לדרך שהפעילות של היחידה מתחדשת, ולמיטב הבנתי, כבר בפעילות הזאת, כתוצאה מנוהל קרב לחוץ, הגיעו למצב שבתדרוך אחרון לא הייתה מוכנות לחתום על המטענים. אנשי חבלה שהיו מעורבים בהכנת המטענים סרבו לדבר איתן. על פי מידע שהגיע לידינו, כנראה שערב המבצע הוסיפו מנגנון חיצוני למטען, כזה שיבטיח את הפעלתו. מנגנון כזה עלול להוריד את בטיחות המטען. ויש עוד תעלומה גדולה. מדוע על הלוחמים ובציודם לא נמצא אף אחד מאין ספור...